בצידי דרכים בבגדים פשוטים יושב ומצפה לרחמים של יהודים עם קופסה קטנה מפח מצלצל במטבעות מבקש טובה עוד מצווה קטנה לחתן קלה או למשפחה גדולה איך פרוטה ועוד פרוטה מצילה לנו חיים הצדקה תציל ממה שלא יבוא, שלא יבוא שרק יהיה טוב ותמיד רק לתת, לתת מכל הלב עם חיוך גדול מאיר את השני רק לתת, ואז אתה אוהב אוהב את עצמך, אוהב את החיים רק לתת בעוד כמה ימים יחול חג הסוכות. כל אחד מאיתנו יושב בסוכה, ייהנה משפע של מתמים. אני רוצה להראות לכם את כל השפע הרב שבזכותכם ובזכות הארגון היקר שמשפחות הולכות לקבל. יש עוד סלים בחוץ ועוד המון ארגזים לסדר. הלוואי ובעזרת השם בעתיד יהיה לנו מקום יותר גדול כדי שנוכל לאחסן במקום אחד. אבל תראו את כל השפע, קמח וטחינה, קטשופ ויין, מרק אוף, במיוחד משפחות שנמצאות כרגע בבידוד, המצב שלהם לא פשוט. אנשים בוכים לי בטלפון שהגיעו לפת לחם. אמא שחושבת איך היא תיתן לילד שלה עוד פרוסת לחם שהוא מבקש אמא אני רעב. אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה, אבל בזכות החסדים שלכם, בזכות המצוות שלכם, תראו מה הם הולכים לקבל. תראו איזה שפע. הרב הצדיק שעומד מאחורי כל הפרויקט הזה, גם בראש השנה וגם בתקופת הקורונה בגל הראשון, וגם עכשיו, הוא לא עוצר מלעזור למשפחות קשות יום, להכיל פיות של ילדים, להכיל פיות של משפחות. השם יברך אותו, את הרב ירון ראובן, וגם את הרב אפרים כחלון, והרבנית שרה כחלון, שעומדים מאחורי הפרויקט הזה, יום ולילה, יום ולילה, לא רק בלעזור לנזקקים, בלחזק אנשים בתשובה. קונים להם ציציות וכיפות, ונוסעים ממקום למקום לתת שיעורי תורה. פשוט מאוד הצלת נפשות. השם ירחיב להם, וייתן להם בריאות ואושר, כי המשפחות האלה הולכים להיות מאושרים בזכותם ובזכותכם. זה לא מובן מאליו. יש עוד שפע של דברים שצריכים להגיע, בשרים, עופות, דגים, מוצרי חלב, שפע של סל מזון. דרך אגב, הרב ירון אמר לי במיוחד שיהיו מוצרים איכותיים, שמשפחה תוכל ליהנות. ברור שצריך להגיד תודה על הכל, גם על קופסאות שימורים, אבל פה זה משפחות שביום יום שלהם אין להם כמעט את המאכלים האלה. ובזכותכם ובזכותם, בחג הזה, הם ישבו סביב השולחן, נכון שזה משפחה גרעינית תהיה, אבל הם ייהנו עד לב השמיים. ממש תודה רבה. עוד מצוות ועוד מצוות לאסוף זכויות, יש עניין כזה לשמח את הבריות, זה עושה כאן נחת רוח לכל היהודים. הצדקה תציל ממה שלא יבוא, שלא יבוא, שרק יהיה טוב ותמיד. לראות אתכם משערים, איזה כיף. שנה טובה לכולם, חתימה טובה לכולם, ופית כתבה לכולם. אני מודה לכם מקרב הלב, אתם לא יודעים איזה עזרה, אתם עוזרים פה לעשרות עשרות משפחות, ובזכות זה, השם ישמח אתכם, שיהיה לכם שנה טובה וחתימה טובה, ותזכו תמיד לעשות חסדים, ותהיו בריאים וכל טוב. משפחה ברוכת ילדים, שגם המצב לא פשוט ולא קל, והנה אתם באתם ומסמכים אותם. אני ממש רוצה להגיד תודה רבה לארגון הזה בעזרת השם, שאתם כל פעם מדהימים אותנו מחדש, מסמכים אותנו מחדש, תהיו ברוכים על כל השבע שאתם נותנים, זה וואו, וואו, וואו. זה מה שיש לי. זה עוזר לכם המון, נכון? מאוד, מאוד, ממש תודה רבה לכם. תבוכו מפעליון, כל הילדים גם
מודים לכם כל פעם על ההפתעות שמביאים לנו מחדש. תודה רבה. אוקיי, תורמים יקרים, ארגון יקר, הנה עוד משפחה, ברוכת ילדים, משפחה לא רגילה, שחוץ מלבד הילדים שיש להם, ימצאו שתי ילדים יתומים, ומחזיקים אותם ומגדלים אותם כאילו הם היו הילדים שלהם. יישר כוח, השם ישמור אותך, ממש תודה רבה על כל הטוב החסד, באמת, אין מילים. אין מילים, ברוך השם, עולם חסד ייבנה, ברוך השם. כתוב שאין בודקים למזונות. ואם יש למזונות, אם לא בודקים, תורם בן אדם אוכל. ככסף כולם יכולים לעבוד, אבל כאוכל מי יכול לעבוד באוכל? בן אדם אוכל, עוד מנה, עוד מנה, זה מה שהוא יכול לאכול, ברוך השם. תודה רבה על כל החסד הגדול, השם ישמור אותך. תודה רבה לכם, תורמים יקרים, ממש. בזמן של הקורונה זה ממש עוזר, תודה רבה רבה לכם. יש לך כוח גדול באמת, ממש שפע כדי גדול. וכמו מה מן השמיים שהוריד, עזרה כל כך גדולה בפרט אחר שאנחנו נמצאים במצב לא פשוט בכלל. מה יש לך כוח גדול, שיהיה לכולם חג שמח. תודה רבה לארגון היקר, ברוך השם אתם עוזרים ממש לפני החגים, זה ממש עוזר. חתימה טובה לכולם, בשורות טובות. אנחנו מאוד מודים לכם, שהקדוש ברוך הוא מלא משורת טובה וטובה, לעזור למה שהם צריכים. תפועה של מעברות איתנה, לחדל בחור, יעזור לי, עמוד של תחיל, ותחיל ותוכל להיות בכלל לרצוב למרבה. רצינו לאחל לכם שתהיה לכם כתיבה וחתימה טובה, ותודה רבה לכם, במיוחד לרב ירון, שעושה הרבה הרבה מאמצים, לשמח את הילדים שלנו, ואותנו בתור אנשים מבוגרים, אבל הכי חשוב זה הילדים, שמודים לכם על הכל, ושהקדוש ברוך הוא ייתן לכם שפע כפול ומכופל. אמן, אמן. אוקיי, תורמים יקרים, הגיע לכאן עוד משפחה ברוכת ילדים שגם עוברת תקופה לא קלה ולא פשוטה, ממש נלחמים כדי להביא אוכל לבית. הרב ירון, רק שני מילים, הצלתם לי את החג, ובזכות זה שהקדוש ברוך הוא יאיר לכם עוד ועוד ועוד שתזכו לזכות הרבים כמה שיותר. חג שמח. זה שמצלח לכם הצלחה בכל מה זה בכם, פרנסה בשפע, בויות, שמחה, חיים, נחת. בדיוק סיפרתי לאיתן שאתמול בלילה ישבתי עם הבן שלי בלילה וקראתי לו סיפור מתוך ספר של ילדים שמלמד את הילדים להגיד תודה גם אם לפעמים לא הולך, גם אם לפעמים קשה, וברגע שאומרים תודה, תודה לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא שומע את התפילות ומקיים את הבקשות. ואני בעצמי, אפילו שזה ספר של ילדים, החלטתי אתמול בלילה שאני לא דואגת על חג סוכות, שאני אומרת רק תודה לקדוש ברוך הוא, ואיך, אני לא יודעת, הקדוש ברוך הוא ישלח לנו כל מה שאנחנו צריכים לחג סוכות. ובאמת החלטתי גם לא להגיד כלום לבעלי, ולא להדיג אותו, איך יהיה, ומה יהיה, ואיך נקנה. ופתאום בצהריים אני מקבלת שיחת טלפון מאיטל, והיא מספרת לי שיש את הסל הגדול עם הבשרים והדגים וביצים ומוצרי מזון ושתייה ומעדנים לילדים, ובזכות זה אני מברכת אתכם שיהיה לכם שנה טובה. עוד משפחה ברוכת ילדים, רוצים להודות לכם על כל השפע הרב, גם לארגון היקר, לרב ירון ראובן, לרב אפרים כחלון ולכל התורמים. יישר כוח גדול באמת על כל העזרה והתמיכה עבור החג, חג סוכות, ממש מחמם את הלב לראות כזה שפע גדול לחג. הקדוש ברוך הוא ישלם לכם בבריאות ואריכות ימים ונחת ושמחה, שפע עד בלי די, תזכו תמיד לעשות מצוות, חסדים, דברים טובים, בעזרת השם. יישר כוח גדול. הגיעה לכאן עוד משפחה, ברוכת ילדים, משפחה לא רגילה, שמוסרת את נפשה יום-יום בשביל מצוות קידוש השם, ולפעמים מאוד מאוד קשה בתוך הבית, וגם במצב של היום, והנה, הבאנו להם שפע רב, והם רוצים להודות לכם. יישר כוח, ממש תודה רבה רבה על כל החסד שאתם עושים, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם, שיהיה לכם חג שמח, שנה טובה מתוקה, כתיבה וחתימה טובה. ושתתברכו בכל הברכות, תמיד תהיו צינור שמשפיע שפע לישראל. תודה רבה ותזכו למצוות, שנה טובה. אני מברכת אתכם בשנה טובה ומתוקה, ברוך השם הרחבתם לי את הדעת ושימחתם אותי. ממש זו הפתעה גדולה, סל כזה נפלא, מחמם לי את הלב, מחמם את הלב של הילדים שלי, את הלב של בעלי, בייחוד עכשיו בסגר, שלא פשוט ואין עבודה ולא לא תמיד זה קל. ממש תודה, כמו שאתם נותנים, השם ייתן לכם בחזרה, בריאות איתנה, שמחת החיים. נחת מהילדים ותעשו חסד כל ימי חייכם, אשריכם, שנה טובה ומתוקה. חיממתם להתעלב ממש, תודה. לתורמים היקרים, תודה רבה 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 על כל השפע ועל כל הברכה שאתם שולחים לנו לחג. אנחנו מודים לכם מאוד, מעריכים אתכם, מאחלים לכם המון פתקאות טובות, שכל דבר ודבר פה, כל ברכה וברכה שאנחנו נברך בזכותכם, שיהיה להצלחתכם ושיהיה לכם המון פתקאות טובות, ותודה רבה, יישר כוח. אין לי מילים להודות לכם, באמת הלב שלי מתרחב
אין לי מילים בתקופה כזאת קשה, משפחה מרובת ילדים, קורונה, אין לי מה להגיד, פשוט באמת מילאתם לי את הלב ושימחתם אותנו בצורה שאי אפשר לתאר, תודה רבה לכם, תודה. אני פשוט לא יודעת מאיפה להתחיל את הסרטון הזה, אני עומדת פה עם דמעות בעיניים, קיבלתי שוב פעם שפע לכבוד החג, אין לי מילים לתאר מה זה השפע הזה, אין פה משהו שלא חשבו עליו, אם זה ממתקים לילדים, אם זה מצרכים חיוניים, דברים בסיסיים, דברים יקרים, דברים שאנחנו לא חושבים עליהם, אין לי מילים. תודה רבה לכל התורמים על כל השפע שהביאו לנו, השם ישמח אתכם, יברך אתכם על כל השפע. תגידו תודה. תודה. אנחנו מודים לכם על כל השתייה ועל כל הדברים ועל החסד שאתם עושים איתנו. ברוך השם, תודה רבה שתגיד אותנו מלות את הבית. לא היה לנו כלום בבית, תקופה מאוד ארוכה לפני זה. תודה רבה על הכל. תודה רבה לכל התורמים היקרים. תבורכו מפי עליון. הילדים ממש ממש שמחו שראו את כל השקיות של האוכל. אלוקים ישלם לכם כסף תפליים. עכשיו אני אוכל ככה לעבור את החג בשמחה ולכין אוכל. תודה רבה לכם. תודה רבה לאב ירון ולאב כחלון הנליבים וצדקים. יישר כוח גדול. באמת, בזכות המשכות נפש שלכם זכינו לקנות אוכל. יש לנו שפע ממש ממש גדול פה לכבוד חג הסוכות הבא לנו טובה, יישר כוח גדול. מקודם קיבלתי מכתב מאחת המשפחות שתרמנו להם סל מזון, ואני אקריא לכם את המכתב כי חשוב לי לשתף אתכם. רק שנייה, כי אני עומד לפקוט עוד הפעם, אני אעצור את עצמי, ייקח נשימה ואני אקריא לכם. לארגון בעזרת השם ואיתה ליקרים, יום טוב וחג שמח. אני יושבת כאן בעבודה, ליד חברותיי, מול המחשב, וחושבת מה לכתוב. הדמעות זולגות על המקלדת, בזמן שאף אחד לא רואה את השמחה שהיה לי בי. כן, אתמול. אתמול אחרי תקופה כה ארוכה, זכיתי לראות את האושר של ילדיי, את האושר של בעלי. מגיע ומניח את כל השפע על מפנן הדלת. הילדים שלי כל כך קפצו מאושר, רקדנו, עשינו מעגלים. איזו שמחה, כל מה שהיה חסר לנו, הבאתם, הממתקים, הסוכריות, הבשר, המעדנים. איזה שפע. כמה זמן המקרר והרונות לא היו מלאים בכזה שפע של מזון, והכל בזכותכם. אתם צינורות מבורכים. ישבתי באחד הלילות, מתפללת ובוכה. לא רוצה לשבור את בעלי וללחיץ אותו. אני חושבת בלב שלי עוד 4 ימים חג, מה נעשה? איך נקנה? עיר אדומה, אין עבודה, אני עובדת חצי משרה וגם זה בקושי הולך להוצאות וסתירות. אני לא רוצה לשבור את הלב שלהם, חוזרת הביתה, פותחת את המקרר, מנסה לראות במקפיא, אולי נשאר עוד חתיכה של בשר, אבל כלום. הכל חוסל. אני לא יכולה להגיד לילדים שלי, לא יהיה, לא נשאר. בלב שלי בכיתי, התפללתי לבורא עולם, שלח לי, שלח לי עזרה. השם, אני סומכת עליך, אתה טוב ומטיב. שלח לי עזרה לחג, שנשב בסוכה כמו כולם, ונהנה משפע של מאכלים טעימים. ולפתע, בשעה 8 בערב, בעלי מחייג אליי. אסתר, פתחי את הדלת דחוף. הוא מניח הכל בסלון, לא ידעתי אם לבכות או לצחוק. פשוט נכנסתי להתקף של שמחה, גם צחוק, גם בכי. הילדים הקטנים שלי קופצים על השקיות, צועקים, אמא, זה שלנו, ושלנו, השוקו שלנו, הסוכריות שלנו, המעדנים שלנו, ואני בחיוך אומרת, אבא, לעולם אתה לא משאיר אף אחד לבד. לכן בתפילה ותודה, אני רוצה להודות לכם מעומק הלב שלנו, שהזכות שלכם, שאני ובעלי, וילדיי נשב ונהנה, ממאכלים טעימים, זכה לבשל כמו השכנות שלי, החברות שלי, וגם מפתח ביתי יניבו ריחות נעימים, שאלוקים מברך אתכם, ארגון יקר. איטל סיפרה לי על כל החסד שאתם עושים למען עם ישראל, שבתקופה כזאת קשה אתם מוסרים נפש יום ולילה בלארגן תאומות, בלדאוג לנו לילדים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מודים לכם ומתקורים לכם תודה על זכות הזאת, שאלוקים יפתח לכם תמיד שערי שמיים וייתן לכם עושר, בריאות, פרנסה, אריכות ימים. איטל, את שליחה טובה.
שאלוקים רק ישמח אותך ויתן לך ילדים צדיקים. תודה לכל התורמים היקרים, לרב ירון ראובן, לרב אפרים כחלון על החסד, שיהיה חג שמח וגמר חתימה טובה. נון בית, איטל, קבלי ממני עוגה מתנה לחג, אמנם היא פשוטה, אבל יש בה המון אהבה. אז הנה העוגה שהכינה לי, אישה מדהימה, ואני רוצה באותה הזדמנות להודות לכולכם על כל החסדים האלה, ותורמים יקרים. ביום שאני הכרתי את הארגון הזה, את ארגון בעזרת השם של הרב ירון ראובן, של הרב אפרים כחלון, פשוט זה שני מלאכים שמצילים כאן את הנפשות. הם מצילים את הילדים של הקדוש ברוך הוא. כל החסד שהם עושים וכל הצדקה הזאת הולכת 100% לאנשים נזקקים, לאנשים חולים, לאנשים קשישים. בוקר טוב, ערב חג הסוכות, תשפ"א. מדבר כמרדכי מאשדוד. אני רוצה פה להביע ורק טיפה, כי אי אפשר להביע את גול הערכתי והגודל השמחה שמתחולל בקרבי ובלבי בשעה זו. ארגון בעזרת השם ועומד בראשם הרב ירון ראובן ורב אפרים כחלון, שהשם ישמרם ויצילם מכל רע ומכל מחלה ומכל נגע. אני לא אריך בדיבורים, רק אני בן אדם מאוד מאוד בלשון המתה לא בריא. עברתי בשנים האחרונות תקופות לא קלות, אשפוזים אינסופיים, אם זה התקפי לב, צנתורים, אם זה הצלת העיניים מעיוורון, ניתוחי עיניים בלי סוף, והקיץ הזה חליתי גם כן במחלת הקורונה, על אף שנזרתי ונזרתי. אבל מה איזה יהודי אחד שעלה לבקר אותי, הדביק אותי, עבדתי תקופה מאוד מאוד לא קלה, עם אשפוז בבית חולים, שאף אחד לא יתנסה ולא ידע מה זה בימים אלו. וממיטת חולי חשבתי ודאגתי איך אתרגן לחג, איך אגש לחג. אני עובד היום 12 שעות ביום על שכר מינימום שבמינימום, וקשה מאוד לפנס את ביתי. והנה זיכרתי השם בכאילו שליחים עיקריים, מלאכים, מלאכים, מלאכים. אתם באמת יכולים לגשת לבורא העולם ולהגיד לו, אבינו מלכנו, עם כל התפילות שיש באבינו מלכנו. כי אתם בנים אהובים, אתם דואגים לאחים שלכם ולילדים שלו, ודאגתם לי להתארגן לחג. אתם רואים פה על השולחן מוצרים שאני לא מפרגן אל את זה לעצמי, כבר שנה, אם לא יותר. איך הילדים התרגשו הלילה לראות את כל המוצרים, ועכשיו לפנות בוקר, ערב חג הסוכות, אני אומר לכם את המילים האלו כשהם ישנים ואף אחד לא שומע מה שמדבר איתכם. תודה לכם, תודה לכם, עזרתם לי מאוד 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 להתארגן לחג. אני לא יכול להגיד לכם ולשער ולתאר את גודל השמחה, את גודל השמחה שיש לי ממכם על שעזרתם לי להתארגן כל כך יפה לחג הזה. תודה רבה לכם, יהודים יקרים. בשם יעזור שתדעו אך טוב ורק טוב, ושמחה וססון ישרו בביתכם ובמעונכם תמיד. תודה רבה רבה, בערכה ובהתרגשות מעומק ליבי, מרדכי מאשדוד. רק לתת, לתת מכל הלב, עם חיוך גדול מאיר את השני. רק לתת, ואז אתה אוהב, אוהב את עצמך, אוהב את החיים. רק לתת. רק לתת, עם כל ישראל
בשם השם נעשה ונצליח. שלום וברכה, צופים יקרים, יש לי ארגון בעזרת השם בשורות טובות, בשורות משמחות, אפליקציה חדשה, הרבה יותר זריזה, הרבה יותר קל לראות את השיעורים הקדושים של הרב אפרים כחלון, הרב ירון ראובן, הרב חיים כחלון, ועם הרבה חומר, הרבה קידוש השם. וחוץ מזה יש גם אפשרות לזכות את הרבים דרך האפליקציה עצמה, ללחוץ על שר. גם יש מקום בשביל שאלות ותשובות שיכולים לשאול דרך האפליקציה ולקבל תשובה דרך האפליקציה מהרבנים עצמם. אפשר לתרום, אפשר לזכות הרבים הרבה דרכים. בעזרת השם, תהנו מהאפליקציה ותזכו למצוות. כל טוב, ברכה והצלחה.